כשאנחנו רואים את הרצחנות הגדולה של ערביי ישראל, שהיא לא שונה מהרצחנות של ערביי עזה, רואים את הפרעות באקו, בסכנין, בלוד, ביפו, ברמלה, אתה אומר, מה הפתרון? אז אם אתה מחפש פתרון אמת, תחפש אותו במקורות. ובמקורות אנחנו רואים שכששרה רואה את ישמעאל מצחק, מה פירוש מצחק? יורה חיצים לכיוון יצחק, והוא אומר, לא, זה מצחק, זה צחוק, זה לא באמת. היא רואה שיש פה, מצד אחד הוא מתראה כמו טוב, מצד שני הוא פועל רע. היא אומרת, לאברהם גרש את האמה הזאת ואת בנה. ולאברהם זה קשה. מה, ישלח אותו למדבר? והקדוש ברוך הוא אומר לו לאברהם, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. למרות שזה קשה לך, ואתה מרגיש שזה אולי לא מוסרי, אבל זה הפתרון האמיתי היחידי, אחרת הוא יהרוג את יצחק. הוא אין לו שום רחמנות, למרות שזה אח שלו. הוא יהרוג אותו. זה סכנת חיים. וזה המסר שאנחנו מקבלים מהתורה לדורות. כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. למה? כי ההבטחות של הקדוש ברוך הוא לאברהם התקיימו ביצחק ולא התקיימו בישמעאל, כי ביצחק יקרא לך זרע. וזה דבר מאוד חשוב במיוחד בימים האלה, ימים של ערב שבועות. חכמינו אמרו שבימי ערב שבועות פסקה מישראל זוהמת הנחש. מה זה זוהמת הנחש? ערבוב טוב ורע, עץ הדעת טוב ורע. אתה הופך טוב לרע ורע לטוב ומערבב אותם, ואתה לא יודע להבחין בין טוב לבין רע. וביום הזה אנחנו לומדים להבחין בין טוב ובין רע. גם פה צריך לדעת, להבחין בין טוב ובין רע. יש פה תערובת של טוב ורע. וצריך לדעת שיש תערובת של טוב ורע, זה הכי מסוכן. זה הכי מסוכן. מכיוון שנראה לך טוב, ובסוף התברר לך שזה כזה רע. זה בדיוק מה שקורה פה עכשיו. לכן צריך ללכת למקורות ולדעת שזאת האמת, ואלה הרחמים הגדולים ביותר שיש.